Okay. נשים בזה שני שני. שזה מאוחר, שישי זה קשה לו אמר, היום הוא עובד קשה. השתנה בערב שבת, אוכל בשבת. אנחנו קראנו את ההקדמה הזאת, כן? אתם זוכרים? כן, חכם. את ההקדמה קראנו. קראנו אתמול, כן. היה מצוין, חכם. מחשבה. כן, כן, במוסר, חכם. עכשיו נקרא בהתחלה של בראשית, יש לכם את הספרים, כן? כן. תן להם. עכשיו תראו, מקרא, כמה שיש בו מחשבה, זה היסוד. אנחנו עומדים על כל מילה ומילה. מה היסוד? מה השורש של המילה? שורש, כמה אותיות יש בו? 3. אכל, שתה, ישן, יש נחים ויש חסרים. זאת אומרת, נאכל, האלף לא מבטאים אותה. נשתה, שתה, לא מבטאים אותה. למשל, כן. זה נקראים נחים, יש חסרים גם כן. בשתי אותיות, תלמדו, לאט לאט תיכנסו ללשון העברית, מעניינת. בראשית. מה זה בראשית? מה השורש של בראשית? ראש. הראש הוא הראשית של הגוף, הראש הוא הראש של המחשבה, הכל. בראשית שורש המילה ראש. יסודו, זה תלמדו, כל פועל, ורב, הוא 3 אותיות בלשון הקודש, ואנחנו מחפשים, מוצאים את היסוד שלו 2. יסודו, מה הם 2 אותיות? רש. את האלף לא מתאים. כן. רש. רש, מה זה רש? רש גם כן עני. עני ברש בביקור, כן. ובהיפוך אותיות, שר. העולם כולו בנוי זכר ונקבה בראם. חיובי ושלילי. כל הבריאה בנויה ככה. זכר ונקבה בראם גם כן שלילי וחיובי. אז אתה לוקח את השתי אותיות. יסודו, רש, והיפוך אותיות, שר. הרש עני אין לו כלום. השר עשי. הנגטיב. כן, כן, כן. זכר ונקבה. כן? כן. זה יפה, ככה דמות הלשון העברית, זה יפה מאוד. תקראי, הכל כתוב, כתוב אצלכם. צר, שניהם לשון רשות ושררה. ראש, שררה. יש שררה, הנה, שררה זה כבוד. מי לראש, מי יושב בשררה, מי תופס על הראש. אתה מבין אותו? הפועל שרה, פירושו תחילה, בארמית. לי שרה לאמור. יפתח כבודו את הדברים. גמרא בברכות ככה. כי נהוג, למה נקרא? תמיד מכבדים את הראש. מישהו הגדול, מכבדים אותו. לכן, לשרה לאמור, לכבד את הראש, להתחיל תמיד. ומזה, בארמית, ריקה בריקה. מה זה ריקה בריקה? וזה באה מילה באנגלית ריץ'. פה לקוחות, אתם צריכים לדעת שכל השפות הם גנבו מהלשון העברית, היא הראשונה בעולם. ריחה, ריץ', בארמית ריחה. ואחר כך עזו מזה יותר מאוחר האירופאים, ריץ'. ב-CH, כן? ב-CH שינקה גם כן, סקה, משווה תקה, בלי H. זה כבר לשון אחרת. ומזה ריחה בריחה, פירוש עשיר. זה ריץ'. ובלטינית, ריץ', הנה, עשיר. העשיר, למה העשיר ככה? מפני שהעשיר תופס מקום בראש. אני אמצא למטה, הראש, תמיד יושב העשיר, כן? העשיר תופס מקום בראש. הפועל, שרה בארמית, מה זה שרה? מותר. להתיר משהו. מה? להתיר משהו. מותר.
מותר להתיר. לא, לא, לא. שרה בארמית משמש לפועל היתר. היתר. כי המתחיל לדבר מתיר את השתיקה. הייתה שתיקה. מישהו מתחיל לדבר, שבר, התיר אותה. מה זה להתיר? להתיר לחתוך לשתיים, לחתר אותה. אתם רואים איך זה הולך בלשון העברית, הנגטיב פוזיטיב. כי הפועל משמש לפועל היתר. כי המתחיל לדבר מתיר את קשר השתיקה. כולם שותקים. מישהו מתחיל לדבר, הוא שבר את הקשר של השתיקה. אתם רואים את הלשון איך זה? הרבה מחשבה יש כאן. ובמוגרבית, מרוקאית קוראים למפתח שרות. אני יודע מה אתם קוראים לזה, שרות שפותח את הדלת. קוראים לו שרות, למה? הוא פותח. הוא פותח את הדלת. לשרי ללמוד, יפתח לנו בדברים. בזה לקחו במרוקאי את השרות, מפתח. רע ורביב, איפה אנחנו כאן? והיפוכו, כל מילה מסמלת דבר והיפוכו. רע שאין לו קול. העני הוא נקרא רעש, אין לו קול. היפוך של רעש, שר. אותי עוד המחור. אני אגיד בזה משחקת כאן הרבה מאוד. כך דרכה של הלשון העברית, שמילה אחת משמשת דבר והיפוכו. אתם נכנסים ללשון העברית, מובן? עכשיו, זה רק לקחנו את המילה בראשית, למצוא את רש א' שין, והראו אותה. עכשיו, לא נכנסנו עדיין לפרשה, רק מבחינה לשונית דקדוקית, והראו את הרש, כן? מובן, בראש. עכשיו, מתחילים לעניין. בראשית, מפרשי המקרא פרשו מילה זו בכמה פנים. מה פירוש בראשית? גם את האות ב' שמילת בראשית, במילת בראשית, אם היא בית הזמן או בית הערך. בית הזמן, כמו בהנחל עליון גויים, כאשר הנחיל עליון גויים, אז זה בית הזמן. מתי יעשה זה? בפריום העם יצא גבולות ישראל. בהנחל זה פריום משמש עניין של זמן, כמו בהנחל עליון גויים. באו בית הערך, כמו ויעמוד ישראל באישה, זה פסוק בהושע, באישה זה עניין הערך שלה. טוב, עכשיו זה רק מילת בית, מילה בארנו רק מילת בית, מה היא משמשת במקרא, עוד לא בשבילכם זה, עכשיו נכנסים, מה זה באור מילת בראשית? פירושו בראשונה, בהתחלה, first, התחלה, בראשונה, בתחילה, קודם כל אלה מילים. ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. בהתחלה, ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. וכשברא בריאה זו, איך הייתה מצב הארץ? הייתה תוהו. מה זה תוהו? תוהו, יש לנו מלשון תמיהה. אדם תוהה, משתומם. אין כלום. אז אומרים, בתמיהה, אנחנו אומרים בגמרא, תהל תהייה. זהו תוהו. אתה ממשיך לה, כשברא בריאה זו, הארץ הייתה תוהו, כלום, לא היה, ריק. ואחר כך ויאמר אלוהים יהיה אור. לפני זה הכל חושך, אין שום דבר בבריאה. זה הפרשנים אומרים, אני מציין רצג וכו' וכו', והכל בסוגיה. ומה שלא אמר הכתוב בראשונה, למה אמר בראשית ברא אלוהים? הוא אמר בראשונה, בהתחלה ברא אלוהים. בראשית. מפני שמילת בראשית כוללת טעמים גדולים ועצומים. יש הרבה ממילת בראשית, הרבה דברים. אנחנו נראה, יש דרשות בעבור שנקרא ראשית וכו' וכו'. כלומר שיש בה הרבה כוונות ורמזים, ולכן התורה השתמשה במילת בראשית ולא בראשונה. כן. גם יבע, מי זה יבע? יונתן בן עוזיאל. יונתן בן עוזיאל היה מתרגם הראשון לפני האונקלוס. אחד מגדולי ישראל בתלמוד, בימי המשנה. יבע, לשתובות הזמן, זה יש שמפרש כן, שתרגם בראשית לערבית, מן אולה. תראו מה זה ערבית? أول ماذا أول بالعربية؟ شلون؟ أول واحد من أولى بعد حدا זה מילה בארמית. ערבית באה הרבה יותר מאוחד. קודם כל הייתה שפה ארמית. מהארמית לקחה ערבית גם כן. אז מן אולה
וכדי להבין כוונתו בתרגום זה, מה פירוש מן אולה? להתבונן בתרגומו את הפסוקים דלהלן, שנבין את המילה הזו, נראה להלן. אשר היה שם אהלו בתחילה, בין בית אל ובין עיל, בפרשה עוד נמצא, בתחילה מן אולה. כמו בראשית מתורגם מן אולה, גם בתחילה מתורגם מן אולה. אז אני אומר מה זה בראשית, זה בנה התחלה. אל מקום המזבח אשר עשה שם בראשונה, בשירויה. מה זה בשירויה? גם כן התחלה. בארמית, זאת אומרת, שירויה, אתה אומר, כן, פילוני פתח את הדברים, בשירויה בהתחלה. השיבה שופטייך כבראשונה, ויועצייך כבתחילה, הנה התרגום מתרגם, ואמנה בך דייני קושטה, תקנין כבקדמיתה. הרי קדמיתה זה, מזה בא, לקחו את זה מהמילה העברית קודם בעברית, לפני, קדמיתה בארמית. הארמית לקחה אחריה, הכל לקחו מהעברית. ומלכי מליכך מן אולה, תרגום מתרגם. טוב, זה אולי אני אדלג לכם את הדברים האלה כדי שלא תבינו אותם, אולי לא תבינו, לא תיכנסו ללשון, קשה לכם אולי? בסדר, ככה. לומדים? מצא גם לכם? כן. אנחנו מעניינים בזה. מעניינים בזה, יפה מאוד. בכל ראשית שכתוב בתורה, מתרגם בפועל שרה. הנה, למדנו שמה שתרגם בבראשית מן אולה, ובישעיה בתחילה מן אולה, הוא תרגום ענייני ולא מילולי. מה פירוש? ענייני ולא מילולי. מילולי פירושו תרגום המילה בלשון המילה. המילה בארמית, איך היא מתורגמת? זה מלשון מילולי, כמו וידבר השם אל משה, לאמור הוא מלא אל משה עם אשר אמר, מילול זה מלשון דבר, כן. זה העניין, אבל לא המובן שלו. יש המילולי ויש התוכן של העניין. אנחנו אומרים, בתחילה מן אולה הוא תרגום ענייני ולא מילולי, עניין, לא מן אולה בהתחלה בבטרה, אלא מילולי, ולא מילולי, ענייני. ויש הבדל בין מן אולה, הנה תראו עד בין מן אולה ובין בשירויה, או בקדמיתה. אתם יודעים מה זה קדמיתה? קדמיתה גם כן בתחילה, בזמן, לפני כן. מתקדם, מזה בא מזרח. איך קוראים למזרח? קדמה, קדמה מזרחה. למה נקרא קדמה? שבתחילה, היום מתחיל מהמזרח. השמש, קדמיתה. לא, אתם צריכים לזה, הפילולוגיה זה משהו מיוחד, מחשבת ויש כאן. כשנתבונן במקרא, נראה שפעם הראשונה בחייו בנה אברהם מזבח בשכם, ופעם השנייה בנה מזבח בין בית אל ובין עיל. זה בשביל למצוא לנו אל מקום המזבח אשר שם בנה שם בתחילה. אבל אני לא רציתי להיכנס לכם בזה, אני רוצה לעבור אתכם יותר לעניין קודם. כן. תכנסו לעניין קודם, אחר כך נתתי לכם פה עסקה של מילים כאן. אתם רוצים, אני יכול לקרוא לכם את זה כולו, איך שאתם רוצים. מה אתם רוצים? אנחנו, we understand, כן? כולם מוכנים על הסדר? מוצאים בעיניכם? כן, אתם טועים. אבל נטיית אהודו לראשונה, כדי להתיישב, היה בין בית אל ובין עיל. יש, לראשונה, כלומר, הנטייה הראשונה שלו הייתה כדי להתיישב. זה מבחינת התכנון, והמילה הראשונה במעשה יש. ולכן הפסוק על מקום אשר היה שם אהלו בתחילה בין בית אל ובין עיל, תרגם מן אולה. כי זה היה אהלו הראשון שפרש למשכנו, זה אברהם אבינו מאז יצא בחרן. ואולי הראשון בחייו, אבל הפסוק שאחריו אל מקום המזבח אשר עשה שם בראשונה, גם כן כתוב בראשונה, תרגום בשירויה. יש שירויה, כמו אמרנו, תחילה, כן? ישרה לנו, תתחיל. ויש בתחילה במובן אחר, הראשון, מן אול. ויש שירויה התחיל בעניין הזה, ויש אולה הראשון, כן? אולה מבחינת הזמן ומבחינת העניין. כי המזבח בין בית אל ובין עיל היה שני, ולא ראשון, אבל לגבי עין זה היה ראשון, אבל הראשונה, האולה זה אול. ובראש הראשון ביחס למקום, הנה טוב, אני חושב שאני אכניס אתכם יותר לעניין, אחר כך תבינו יותר, אני יודע מה שאני אומר. אוקיי. תתחילו בבראשית, אחר כך תיכנסו לזה. כן, תיכנסו לכאן. בראשית.
מה זה בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ? בתחילת בריאת שמיים וארץ, כאשר הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, על פניה, על פני תהום, אמר יהי אור, כדי להאירה, ודומה לו תחילת דיבר השם ליהושע, פירושו תחילת דיבור השם להושע, אמר לא כך לך. ולא בא כתוב להורות סדר הבריאה, לומר שהשמיים והארץ קדמו, לא, יש שני מובנים. בראשית בראנו שבועה, כאילו מלאים מתי התחילו לי בשמיים והארץ, ויש בראשית במובן אחר לגמרי, פירושו תחילת דיבור השם, תחילת הדיבור, אמרו לו. לא בא להורות סדר הבריאה של שמיים והארץ תחתלו, אלא תחילת הדיבור של הקדוש ברוך הוא, תחילת המעשה ברא שמיים והארץ. חכם, אז המילה ברא באמת זה פועל, אבל מפרשים את זה שזה לא פועל, כאילו כתוב בראשית ברו אלוקים את השמיים והארץ. זה נקודה אחרת, זה נקודה אחרת מה שאתה נכנס. בראשית, הפשטו, יש מפרשים מאוד, יש הרבה פירושים לבראשית ברא, אבל בראשית אנחנו מבינים, יש, תראה במעריך טרחה, איך כתוב? יש מעריך תחת בראשית. בראשית. מעריך. בראשית, מה זה מעריך טרחה? מעריך לך כאן. כן, טרחה. מעריך טרחה, אם יש מעריך טרחה ביחד, אז זה הטרחה, שם את הלוח. כשאתה אומר בראשית לבד, לא, אחרי זה לא בטרחה. אחרי זה בראשית, ברא אלוהים את השם ואת הארץ. לא בראשית ברא. נכון. לא בראשית ברא. כלומר, בראשית. בראשית בראשונה. נכון, אז אנחנו מפרשים עכשיו את המילה ברא לא כפועל באמת, כן. אלא כאילו כתוב שם בראשית בריאת אלוקים את השמיים ואת הארץ. לא, זה לא ככה, הנה תראה. נכון? לא, רגע, בתחילת בריאת שמיים וארץ, כאשר הארץ הייתה תוהו, אמר יהי אור. זה. אבל אם אני מסתכל בתרגום, איך אתה עולה? זה פירוש, אתה מבין אותי? זה אחד הפירושים, או תמצא עוד פירושים. אבל יש הבדל בין בראשית ברו, אז ברו זה... אבל אם אני הולך לטעם המקרא, מה כתוב בטעם המקרא? בראשית ברא אלוהים. אז זאת אומרת, בראשית זה מובן לא בראשית ברא. נכון. אמרתי לך, זה תלוי, בטעמי המקרא נותנים לנו פירוש גם כן. אתה תקרא עכשיו. בראשית, בתחילת בריאת השמיים והארץ, זה אבן עזרא אומר, רש"י, רלב"ג והרמב"ם, זה פירוש אחד. בראשית, בתחילת בריאת שמיים והארץ, כאשר הארץ הייתה טוהו ובוהו, וחושך על פניה, אמר יהי אור. כאילו בראשית ברא אלוהים את הארץ, מה היה? ואומר לי יהי אור. אבל זה סבבה ככה, בראשית בהתחלה ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה טוהו, ואומר לי יהי אור. זה הפרשים. לא? יש שני פירושים, נכון? נכון. זהו. אז תראה, אני מביא את שני הפירושים. בתחילת בריאת שמיים וארץ, כאשר הארץ הייתה טוהו ובוהו וחושך על פני תהום, אמר יהי אור, כדי להאירה. ודומה לו, תחילת דבר השם בהושע. שפירושו, תחילת דיבור השם בהושע, אמר לא כך לך. ולא בא כתוב להורות סדר הבריאה, סדר הבריאה, אם אני אומר סדר הבריאה, אז בראשית ברא אלוהים את הארץ. זה סדר הבריאה. ואם אני רוצה לומר, האור העיקר, אז אני אומר לפני, אבל לפני היה אור. שני פירושים. לכן הטעמים נותנים לנו תמיד פירוש. במובן זה, ולא בא כתוב להורת סדר, אבל אומר שהשמיים והארץ קדמו, די. הוכחות רש"י, למה רש"י מבאר את הביאור הזה? לפי הפשט, כיוון שיש לך מעריך פה, המעריך הזה אומר לך, לשם תפסיק כאן. בראשית, ברא אלוהים את השמיים. אם תאמר בראשית ברא אלוהים, אז בראשית מדבר כולה על בראשית, על ברו. בראשית ברו, לפני שיברא, בראשית ברו אמר יהי אור. תחילת הבריאה אמר יהי אור. זה שני פירושים נבדלים. זה הוכחת רש"י. שאם בא להורות שאלו קדמו לו, לכתוב בראשונה, למה רש"י מבאר ככה בראשית בראו? שאם באמת רוצה לומר שבתחילה בראשית יהיו בראשונה. מה זה בראשונה? אוול. אז זה צריך להיות, אם אתה תבאר בראשונה, אז צריך, אם היה כתוב בראשונה, אז היה בראשונה. אז זה כיוון שלא אמר בראשונה, אלא אמר בראשית, ראשית של משהו, ראשית של הבריאה, מה היה? יהי אור. הבנת? זה הדקלוק של רש"י.
הבנת? אם אתה רוצה לומר בראשונה, אז צריך לומר בראשונה, ככה היה. ואם אמר בראשית, כלומר בראשית של מה? בראשית של ברום. בראשית בראת הארץ, מה היה ביום הזה יהיה? זה פירוש רש"י. הבנתם למה רש"י ביאר ככה? כן, כן. זה עיון גדול בלימוד בדברים האלה. בראשית ברש"י, אם בא להורות שאלו קדמו, היה לכתוב בראשונה, שמילת ראשית לעולם היא סמוכה לתיבה של אחריה, כמו ראשית חוכמה יראת השם, ראשית דגניך, כל ראשית היא קשורה למילה ראשית דגניך, ראשית של מה? של דגניך, ראשית של חוכמה, כן. ולכן זה ראשית ראשי, הנה ראשית כצונך, דברים, ועוד הפסוקים. ואין אומר שהכתוב קיצר כאן לשונו, וכאילו כתוב בראשית הכל ברא את השמיים הארץ. בראשית של מה? בראשית שלא כתוב, בראשית כל ברא את השמיים הארץ. כך לך לבאר, כן? וכאילו כתוב בראשית הכל ברא את השמיים הארץ, שהרי המים קדמו, שהכתוב אומר ברוח אלוהים מרחפת על פני המים, ועדיין לא גילה בריאת המים מתי הייתה. אם כן, נוכל לומר, ראשונה הייתה המים, כן, בראשית הכל בשם, שהרי המים קדמו לפני שמיים וארץ, כך אומר ככה, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ועדיין לא גילה בריאת המים מתי הייתה. כלומר, שהפסוק מוכח שהמים נבראו לפני השמיים והארץ. עכשיו, אתם רוצים להבין מה זה מילת מים בעברית? כן. אני כתבתי הרבה, לא כאן, אחרי שכתבתי את כל מילה, עסקתי הרבה בלשון. מילת מים, פירושה, מה, בלתי מוגבל, אם זה לשון רבים של מה? מה פירושה שאלה? אני בארצי זמני, אני כתבתי עכשיו, יש לי הרבה בכתיבות, זה נכתב לפני 30 שנה, אחר כך אני מחדש הרבה דברים פה. מה פירוש הדבר? בואו נדבר לכם קצת על בריאת העולם. אנחנו היום בארץ, בעולם ככה. מה היה לפני כן? לפני שהברא את הארץ, מה? הייתה ארץ, לא הייתה ארץ? מה היה? עם המדע של היום והכל, אני מתחיל לחשוב מחשבות אחרות, מחשבות. יש לנו אוזון. אתם את האוזון היום. האוזון נוצר. למה האוזון הזה נעשה? מפסיק. אחרי, אם לא היה אוזון, לפני שיהיה אוזון, היה גם הארץ, הייתה כדור כמו הכוכבים, אחד הכוכבים. הירח, כל אלה. עוד הארץ הייתה כדור. בלי אדם, בלי כלום, כדור מיוחד, מעלה בשמיים. בראשית, בהתחלה, בראשית ברוא את השמיים ואת הארץ. מה הייתה הארץ? הייתה טוב עבור. חושך, כלום. אז מה הקדוש ברוך הוא רוצה לברוא את העולם? הארץ צריכים אותה בשביל שישתשו בה, שיהיה בצמחים, שיהיה בה כל דברים האלה כמו שהארץ. לפני כן הארץ הייתה כדור בעולם, כמו הכוכבים. וכך שאומרים גם כן זה, שבאמת הארץ הייתה כוכב, כמו אחד הכוכבים בעולם. עדיין לפני שיברא אדם לא כלום, כוכבים בשמיים יש הרבה מאוד מיליונים שאנחנו לא יודעים אותם, לא מגיעים היום מחוקרים, לגלות, לצלם, אומרים לצלם במרחק עצום איזה כוכב שראו אותו ולא מצליחים אפילו לחפות אותו. אנחנו חיים בעולם שלנו חיים, אבל במציאות הארץ, הכדור הארץ הזו, כמו היה ריח שכדור והשמש כדור, גם הארץ הזו הייתה כדור מיוחד. הייתה למעלה. ולא היה אדם, לא היה כלום. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לברוא את העולם שלנו, היה צריך לתת לארץ תנאים אחרים. אוויר מיוחד והכל בשביל שעתיד לילד ממנו בן אדם שינשום והכל, אז אחר כך עשה אלוהים את הרקים. אני אסביר לכם את העניין הזה, תשמעו את זה, זה מאוד מעניין אתכם עוד. כן. בהתחלה הארץ הזו הייתה חלק מהעולם. כמו שהשמש והירח לא נמצאים למעלה, גם הארץ הזו הייתה שם. אבל בשביל שהיא שמה, אין לה את התנאים, בשביל לתת לה את התנאים שיהיה בה אוויר ויהיה בה
שאפשר לנשום ויהיו בעלי חיים ויהיו צמחים ובני אדם, צריך להבדיל אותם מהכוחות מלמעלה. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר, יהי רקיע בתוך המים ויהי מבדיל בין מים למים. אמרנו לכם מה זה מים? מה הרבה, הכל מה, אין אחד דעת שום דבר. רקיע זהו האוזון של ימינו. הרקיע הזה, בתוך המה הגדול הזה, יהי מבדיל בין מים למים, בין המים העליונים, כלומר מה שלמעלה אתה עולה ואתה לא רואה כלום, אני רואה כלום, ובין מה שרוצה לברוא כאן בעולם. זה הבריאה. עכשיו, אז ביום הראשון, מובן, אתם יודעים מה זה רקיע? רקיע זה משטח. המשטח הזה, מה זה? זה האוזון. ולכן היום הם רוצים לעלות למעלה. למה? מפני ששם התנאים של הנשימה לא מתאימים לבן אדם ולבעלי חיים ולצמחים. אז היה צריך בשביל לתת להם את התנאים שלנו, כדי שיתוודע אדם וישתום ויהיו פירות והכל, היה צריך ליצור רקיע מיוחד שמבדיל בין מים למים. חכמים אומרים במים העליונים ומים התחתונים. בין המים העליונים שהם לא מתאימות לנו, ובין המים שלנו, בין האוויר שלנו. עכשיו תבינו את התורה בצורה אחרת לגמרי. מבינת עכשיו? אנחנו לומדים תורה, מי שחושב שאת התורה מבין אותה ככה, לא ככה. יש הרבה מה לחשוב בה. עכשיו, בתחילה, אני לא יודע, יש לי בכתב פה, לא, בבית יש לי. תזכירו לי, אני אביא לכם, אני כתבתי לאחרונה 3 עמודים כאלה בעניין הזה. אני אשים אותם פה בבית, מתקתקים במכונה. תתעניינו לדעת את זה, כן? כן. אתה מכיר את העולם. ובכן, הארץ, בשביל הנשימה שלנו, היה צריך להבדיל. אדם שעולה היום לירח, הוא לא יכול לנשום. כי תנאי האוויר לא מתאימים לו, הוא צריך לקחת גז מהאוויר שלנו, לוקחים מצליחת גז, אלה האסטרונאוטים, והם לוקחים אוויר שלנו, ואיתו עולים למעלה לנשום אותו באף. שם לא יכולים לנשום, שם ימותו. זאת אומרת, אין להם, האוויר לא מתאים להם. זה דבר ידוע, כן? זה. אז פה עכשיו, אני כתבתי, תזכירו לי ביום ראשון, אני אביא לכם, יש לי 3 דפים, דברים מעניינים מאוד. במכונת כתיבה כתבתי אותם עכשיו. אתם רואים שיש הרבה מה לחשוב, אנשים חוקים עולם, לא, יש בורא עולם, מה שיש, חוכמות נפלאות, כמה שאדם יעבוד, יראה מה רבו מעשיך, אדוני מאוד, המקום משהו לך, ואין. עכשיו ניגש לעניין שלנו. אנחנו פה עכשיו, זה נכתב ב-30 שנה בעניין הזה, שאתם רואים כל כך, רק בפסוק הראשון כמה דפים, אנחנו נתקדם עליו. בראשית, קודם שברא אלוהים את השמיים, הארץ הייתה תוהו ובוהו, כמו ובגדי ערומים תפשיט. פירוש, בארץ הייתה תוהו, פירוש הארץ שהיא עתה ארץ הייתה תוהו ובוהו. כלומר שהפסוק נסמך אל הפסוק שאחריו, הוא בא לתאר מצב הארץ לפני בריאתה. הארץ הייתה תוהו ובוהו. מה זה תוהו ובוהו? תוהו, אדם תוהה, כמו תמיהה. לא רואה כלום, אין כלום. ארץ, ריקנות, אין ערים, אין בתים, אין שום דבר, אין נשימה, אין אוויר, אין כלום, תוהו. זה היה אדם תוהו ובוהו. כמו ובגדי ערומים תפשיט. איך זה, בגדי ערומים תפשיט, איך זה בגדי ערומים? אם הוא ערום הוא לא תפשיט. אלא הבגדים שלו בש הערום. תפשיט. בגדי ערומים. גם פה טוב, פירוש, הארץ שהיא עתה ארץ, הייתה תוהו ובוהו. הארץ מה הייתה? לא הייתה ארץ עדיין, הייתה תוהו ובוהו. תוהו ובוהו, כלום. תוהה, אדם בוהה כאן. כלומר, שהפסוק נסמך אל הפסוק שאחריו. מה הוא בא? הוא בא לתאר מצב הארץ לפני בריאתה. הארץ הייתה תוהו וחושך בתוהו, הוא אומר לו, הנה אור. כאן מתחיל. האמירה למעשה, מתחילה היא אור. זאת אומרת, זה לא ארץ כמו שאנחנו מבינים ארץ. זה תוהו ובוהו. הייתה תוהו ובוהו, לא, הארץ, כלומר, כדור הארץ.